זו לא מכה בכנף. אנחנו מדברים פה על רעידת אדמה מבחינת ההידרדרות במצב הכלכלי של מאות אלפי משפחות שזקוקות באופן מיידי לסיוע של הממשלה. במחקר הייחודי שערכנו וערך עבורנו למעשה מכון ERI יחד עם מחלקת המחקר של ארגון לתת, אנחנו בעצם מנסים לנתח מהן השפעות הקורונה על המצוקה הכלכלית והעוני. ופה אנחנו רואים שיש עלייה דרמטית בקרב המשפחות שבעצם הצטרפו למצב של מצוקה כלכלית, שזה אומר שהן נמצאות מתחת לקו העוני, או שהן מבטרות על אחד משישה אינדיקטורים שהן מבטאים מצוקה חמורה, או שהן מעידות על עצמן באופן סובייקטיבי שהן נמצאות במצוקה כלכלית. פה אנחנו רואים עלייה של 422 אלף משפחות, ו-38% מהציבור הישראלי למעשה אומרים, מעידים על עצמם, או לפי הנתונים האחרים שציינתי, שהם נמצאים במצוקה כלכלית. בתוכם יש סדר גודל של כמעט 270 אלף משפחות, שזאת עלייה של 9.1% משפחות שהצטרפו למעגל העוני, שזה אומר שהן או נמצאות מתחת לקו העוני לפי המוסד לביטוח לאומי, או שהן מבטרות על אחד משישה אינדיקטורים שבעצם מבטאים ויתור על מימוש צרכים שחיוניים לקיום בכבוד. במחקר שערכנו, אנחנו רואים שעד חודש יולי, שיעור הנדבקים בקורונה בקרב המשפחות העניות גבוה פי 23 מהאוכלוסייה הכללית, מה שמבטא את הפגיעות הגבוהה מאוד של האוכלוסיות הללו. צפיפות המגורים המאוד חמורה שהן משפחות שהן חיות בעוני או טרום המשבר נאלצות לחיות בה. זה שהבידוד הוא הרבה יותר קשה בתוך אוכלוסיות כאלה. אנשים לא יוכלו להימנע מלצאת לעבודה שלהם באיזשהו אופן, כי הם זקוקים לכסף הזה על מנת לשרוד. מרביתם לא עובדים במשרות שמאפשרות עבודה מהבית, אלא הם צריכים להיות בשטח ולהיפגש עם אנשים, ואין להם בעצם אופציה אחרת. באמת הובילה לזה שיש עלייה מאוד גדולה בכמות ההדבקה, לפחות באמת לפי הסקר שלנו נכון ליולי. אי ביטחון תזונתי בעצם זה מחסור קבוע במזון שמשפחה זקוקה כדי לקיים חיים תקינים ובריאים. אי ביטחון תזונתי קל בדרך כלל מאופיין במשפחות שמבטרות על מגוון המזון שהם אוכלים, ואי ביטחון תזונתי חמור זה כבר ממש ויתור קבוע על כמות המזון שהמשפחה זקוקה לה. אנחנו רואים שיש עלייה של כמעט 5% בשיעור אי הביטחון התזונתי, בעצם התווספות של 143 אלף משפחות לאי ביטחון תזונתי כללי, מתוכן 34 אלף משפחות לאי ביטחון תזונתי חמור. זה אומר משפחות שנמצאות בעומק העוני ולא מצליחות לספק לעצמות הצרכים הבסיסיים. אנחנו בבדיקה נוספת שאנחנו קוראים לה הדרך אל העוני, הבדיקה הזאת מעלה שאפשר להידרדר לעוני בגלל אובדן פרנסה תוך בין 12 ל-20 חודשים להגיע לעוני עמוק. אבל מה שחשוב להבין זה שאותן משפחות שאנחנו לקחנו בחשבון בתוך התהליך הזה, הם לקחו הלוואות או שהם הם מכרו את הרכבים שלהם והם צמצמו את ההוצאות, ומשפחות שהם חיו בעוני או טרום המשבר, מרביתם אינם יכולים לקחת עוד הלוואות, אף אחד לא ייתן להם, הרבה מהם אין להם רכב למכור, זאת אומרת אין להם עוד עתודות כלכליות שיכולות לעזור להם לשרוד את תקופת המשבר, ולכן האוכלוסיות האלה יידרדרו כמעט באופן מיידי. המגזר השלישי היו הראשונים להגיב למשבר הקורונה ובעצם לאי ביטחון תזונתי החמור שנבע מזה. זאת אומרת, היכולת תגובה והמהירות התגובה של המגזר השלישי היא הרבה הרבה יותר גבוהה מאשר של, גם של מוסדות המדינה, גם של הצבא וגם של רשויות מקומיות, שבסופו של דבר תפסו חלק מאוד מהותי בתוך הנושא הזה, במיוחד בסגר הראשון. בעצם מי שתופס את המרחב הזה ומי ש מנגיש את הסיוע הקבוע לאותן משפחות שזקוקות למזון, זה בעצם כמעט רק המגזר השלישי. עם כל הכבוד לארגון לתת ולארגוני הסיוע בחברה האזרחית, ויש לי כבוד גם עבורנו וגם עבור ארגונים אחרים שעושים עבודה נפלאה, המשאבים והיכולת לפתור את הבעיה או לצמצם אותה באופן משמעותי נמצאים בידיים של ממשלת ישראל, וזאת גם הזדמנות לקרוא לממשלה הזאת או הבאה שתקום להשקיע קודם כל באוכלוסיות המוחלשות, מכיוון שהן אלו שנפגעו ביותר כתוצאה מהמשבר הכלכלי.
חוסר היציבות הפוליטית שחווה מדינת ישראל בשנים האחרונות, יש לה השפעה מכרעת על, על האוכלוסיות שחיות בעוני, או טרום המשבר, ובטח שעכשיו, בגלל שאין תקציב מדינה. אין תוכנית לצמצום העוני, אין יעד לצמצום העוני, אין תקציב לביטחון תזונתי, ואלה בימים של שגרה. שאנחנו נמצאים כרגע במצב חירום, במצב שאנחנו רואים משבר כלכלי החמור בתולדות המדינה, הממשלה חייבת להסתכל גם לשכבות האלה ולהבין שללא סיוע ממשלתי משמעותי, הן לא תוכלנה להתקיים.